האדמה לא קולטת את כל גודלו של הבצק, הוא מספיק ארוך. מה שאני אעשה עכשיו, אני אפזר את המילוי, ועליו אני אצוק את הגנש של השוקולד. שהמילוי יהיה בכמות היסטרית, הוא צריך להיות מפוזר רק כך שכל גליל וגליל שנטעם אותו יהיה בו משום פירות ולא סלט פירות שאפשר לאכול מתוך קערה. שים לב שהמרכז מקבל כרגיל, מדינת תל אביב, מקבל יותר מילוי והצדדים פחות. אז צריך לחלק כך שגם אלה ייהנו וגם אלה ייהנו. אחרת אלה ייהנו ואלה יתלוננו. ממש נגיע עד הקצה כאן, שזה הקצה האחורי, מכיוון שאחר כך שאני פורס למנות יחידניות אני לוקח את הקצה ומכניס אותו מתחת לגלילה על מנת שלא ייפתח במהלך התפיחה והאפייה. אוקיי, סיימנו עם זה. אמרתם שאני אקציף אותו, אבל ויתרתי כי ברגע שהוא דליל יותר קל למרוח אותו, אחרת אני אתחיל לקרוא את הבצק שהוא עדין. שוב לשים לב שחלוקת רוטב תהיה על כל המצק, לא רק במלך הזו. מה יהיה במדינת תל אביב הזו? ניתן לומר שזה מרוח, תרתי משמע. טוב, עכשיו נתחיל בכיפול. בדינות. אז נסתדר לנו
איתו שמרכז הבצק לא תפח. יהיה כמו בטונדה.